שלום לכולם, ואנחנו ערב שבת קודש פרשת נוח. אנחנו נדבר על סיפור מאוד חשוב ומאוד ענייני לזמננו, שאנחנו עוברים את תקופת הקורונה, תקופה מאוד מאוד לא פשוטה. ואנחנו רוצים תמיד רואים בתוך פרשת השבוע דברים הנוגעים לנו ליום הזה, למה אנחנו חוזרים שוב ושוב על פרשת השבוע, כי אנחנו כל שנה מחדשים דברים וכל שנה רואים את המציאות של הפרשה, איך זה נוגע למציאות שלנו. אז בואו נתחיל. קודם כל, אנחנו יודעים את הסיפור המבול ואת התועלת למה קרה שהקדוש ברוך הוא ישמיד את העולם, את כל בני אדם וכל בעלי חיים, ורק השאיר את נוח ומשפחתו, כי נוח היה איש צדיק תמים, ובשבילו, בזכותו, היה ראוי להציל את העולם. זה ההשלכות של המבול על חיי האדם ועל העולם, זה אנחנו מכירים. מהם היו ההשלכות של המבול על נוח? איך זה השפיע עליו? מה קרה לו בעקבות המצב? אז אנחנו רוצים קודם כל לספר את הסיפור, פחות ידוע, הסיפור אחרי המבול, ואז אנחנו ננתח אותו ונראה איך זה קשור לחיינו היום. אז בואו נתחיל עם הסיפור. כתוב ככה: ויחל נוח איש האדמה ויטע כרם. שהוא היה איש האדמה, חקלאי, והוא נטע כרם. וישת מן היין וישקר, לפי חז"ל הוא היה הראשון להפוך ענבים ליין, עד אז רק אכלו את הענבים כפרי, וישקר, הוא השתכר. והתגל בתוך אוהלו, והוא היה גלוי, זה אומר ערום, בתוך האוהל שלו. והיה חם אבי כנען את ערוות אבי, והגיע לשתי אחיו בחוץ, חם ראה את הערווה, הוא צחק, חשב שזה מצחיק, והלך לספר לאחים שלו, להלשין על האבא. ויקח שם ויפת את השמלה, שם ויפת האחים שלו לא חשבו שזה משהו מצחיק, הם רצו להגן על כבוד האבא. אז דחו שמלה וישימו שכם שכם, הם שמו את השמלה ככה לחסות את הפנים שלהם והלכו אחורנית, ויחסו את ערוות ריהם ופניהם אחורנית, והבתים לא ראו וכיסו ככה את האבא. מה השמלה? לפי התרגום זה קצותה, איזשהו משהו לחסות את האבא, שמו את זה בלי להסתכל. ויקץ נוח מעינו, נוח מתעורר, אוקיי, וידע את כל אשר עשה לו בנו הקטן, והבין מה הבן הקטן שבעצם מייחס לכנען, אבל נדבר על זה בהמשך, מה קרה, נוח הבין מה קרה לו. עכשיו, בואו ננתח את זה, נתחיל מההתחלה. האם היה לנוח פוסט-טראומה? קל להבין אחרי מה שהוא עבר, אבל קודם כל בואו נראה בפסוקים אם יש בזה הוכחות. כל פעם הרמב"ן אומר, כל פעם שכתוב איש משהו, זה אומר שהבן אדם מתייחס למה שבא אחריו, או למקום, או לערך, או הוא מייחס את עצמו למישהו. לדוגמה, איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי בן יהיה בן קיש איש ימיני. מה הכוונה? איש יהודי, אבל הוא היה מבנימין, איש ימיני, מבנימין. אבל הוא גם ייחס את עצמו ליהודי, כי אז תפס השם יהודי לכל היהודים, בגלל שרוב היהודים היו מיהודה, אז הוא גם מייחס את עצמו לבנימין, כי זה השבט שלו, ביולוגי, וגם מייחס את עצמו ליהודים, לעם היהודי. אוקיי? אז זה אומר שהוא מייחס את עצמו. או תפילה למשה, איש האלוקים. למה? כי משה היה משייך את עצמו להשם, אז הוא נחשב איש אלוקים. או רמב"ם אומר, רמב"ן אומר עוד דוגמאות. יוסי בן יוחנן, איש ירושלים. זה מייחד את עצמו לירושלים. או אנשי דוד, זה אומר עבדיו. כי אנשים אלו מייחסים את עצמם לדוד. אז מה עם נוח? איך הוא מייחס את עצמו? וזה פשוט זה משתנה מההתחלה והסוף. בהתחלה כתוב איש צדיק תמים היה בדורותיו, את אלוקים יתן לך נוח. זה אומר שהוא מייחד את עצמו כאיש צדיק, כתמים,
וכמהלכת אלוקים. זה הולך, כאילו מכוון את עצמו שמיים כצדיק. אחרי המבול, איך הוא מייחס את עצמו? איש אדמה. הפוך, משמיים הולך לארץ. עכשיו, אני יכול להבין, אחרי 40 יום של מבול, ו-150 יום עד ששקע המים, הוא יצא מהטבעה, יכול לנשק את הקרקע, הייתי עושה אותו דבר, אני יותר איש אדמה מאיש סירות ואוניות, והוא רצה לשרש את עצמו על קרקע. אוקיי? אני יכול להבין את זה. אבל רואים כבר את הסממן של הטראומה, כי במקום להיות, לייחס את עצמו לשמיים, פתאום הוא מייחס את עצמו לארץ. אוקיי. דבר שני, הוא משתכר. למה הוא משתכר? הוא רוצה להימלט מהמציאות כמה שיותר. הרד"ק אומר למה. למה הוא רוצה לברוח מהמציאות? מציאות כואב לו. מציאות קשה לו. רד"ק אומר כזה דבר, כי ההשתכרות מבטל הרגשות האדם. אוקיי? שמי שמשתכר, בעצם אנחנו יודעים שאלכוהול זה מנתק את בן אדם המציאות, זה מוריד את התפקוד המוח, אוקיי? ובעצם הוא לא רוצה להרגיש מה שהוא מרגיש, אז זה בעצם עושה מיוט על הרגשות שלו. זה מבטל את הרגשות שלו, הוא רוצה לא להרגיש. הוא מרגיש כל כך כאב, הוא רוצה פשוט לא להרגיש. אנחנו, הסתכלתי במה זה פוסט-טראומה, WebMD, זה אתר מאוד מאוד ידוע בארצות הברית, ואני מתרגם את האתר. כתוב שאנשים עם פוסט-טראומה, קשה להם לישון, יש להם זיכרונות על העבר שחוזר וחוזר על עצמו, יש להם ביטחון עצמי נמוך, ויש להם הרבה רגשות כואבות ולא נעימות. אז קל להבין למה נוח רצה לברוח מהמציאות שלו ורצה לשתות ולהשתכר כדי פשוט לא להרגיש. אבל זה היה עם השלכות מאוד מאוד חמורות על נוח. הוא הרגיש לבד, רואים שהוא השתכר לבד, לא היה עם המשפחה. הוא הכניס את עצמו לבידוד והיה באוהל לבד, שתה לבד ורצה לברוח לבד. ואז רואים את ההשלכות על עצמו. הוא לא ידע מה קרה לו, צוחקים עליו, לפי חז"ל, כנען, שהנכד שלו, הבן הרביעי שלך, סירס אותו. למה? איך יודעים את זה? כי כתוב, ויקץ נוח מיינו, וידע כל אשר עשה לו בנו הקדמה, עשה לו, זה אומר שעשו מעשה, לא רק שצחקו עליו והשפילו אותו, אלא עשו לו מעשה. אז לפי זה חז"ל אומרים שהוא סירס אותו. דרך אגב, זה למה האבות שלנו ואימהות לא רצו שיתחתנו עם אנשי כנען. שלחו אותם לחרן, נכון, בחרן היו גם בעיות, גם עובדי אלילים וגם לא היו מוסרים, אבל העניין האתי של המיניות היה כל כך גרוע עם כנען, שהתחיל עם כנען שסירס את הסבא שלו לפי המדרש וכל מיני דברים, אפילו התורה אומרת אחר כך ותקיעת את יושביה אחרי פרשת עריות, כי זה הדברים שעשו האנשי כנען, מי שגר כאן, ובגלל זה הקדוש ברוך הוא מגרש אותם מארץ הקודש. זה החטא כל כך נוראי, כל כך מתחת לכל ביקורת, שהקדוש ברוך הוא רצה לגרש אותם מארץ ישראל, על החטא הזה דווקא. אז מעניין שזה מה שזה התחיל מהשורש, שזה כנען. עכשיו אנחנו רואים את ההשלכות הנוראיות על הנוח, איך הוא יצא מזה, איך הוא החלים. כתוב קודם כל כמה דברים. א', שם ויפת. הם הראו לנוח שהוא לא לבד. אל תשתכל לבד. אתה לא לבד, אתה לא בבידוד, אנחנו איתך. אנחנו קודם כל נחזיר לך את הכבוד, את הכבוד של הבן אדם, נחסה אותך. אתה תחזור לעצמך. ואנחנו כאן, ואנחנו עוטפים אותך עם הסמלה. זאת אומרת, אנחנו עוטפים אותך עם אהבה. אוקיי? אז אל תרגיש לבד.
שדברים נוראים קורים, אל תרגיש לבד. אנחנו איתך. אנחנו מכבדים אותך, אוהבים אותך כמו שלפני, ואל תרגיש לבד. זה דבר ראשון. דבר שני, ויקץ נוח, זה אומר שנוח עשה קץ, אוקיי? למצבו. כמו, קודם כל הוא התעורר. הוא אומר, אני לא אהיה שיקור עדיין. זה, להיות שיקור זה להיות כאילו במודעות אחרת. כמו ויקץ נוח, ויקץ פרו והנה חלום. פרו התעורר, אבל למה לא התעורר? כי היה במקום אחר, היה בחלום הזה, שכל כך תפס אותו, אבל זה כאילו מודעות אחרת. ואז הוא התעורר ויקץ פרו והנה חלום, הוא הבין שזה היה חלום. הוא היה במציאות אחת וחזר למציאות כאילו של, שלנו. למודעות שלנו. אז נוח הבין שהוא צריך להתנתק ממודעות השכרות ולהחזיר למודעות של חיים. אוקיי? אז הוא עשה קץ למודעות האלטרנטיבית הזו שהיה להימלט מהמציאות וחזר למציאות שלנו. דבר שני, הוא עשה קץ להתמחות, לסמים, לאלכוהול, הדברים הכימיים האלו שהביא אותו מהמציאות הזו. ודבר שלישי, שמי שהתמחר לא יכול לשתות יין, כי יין זה לא רע אם משתמשים את זה בצורה טובה. אנחנו עושים קידוש על יין, אנחנו מקדשים אישה עם יין, אבל זה להביא לידי קדושה, זה ליחסים קדושים. אבל אם הולכים ליין לקיצון ומשתחווים, זה יכול להיות לקצה רע ולא מוסרי. מי שנופל בזה לא יכול לגעת ביין. הוא צריך ללכת לקצה השני. אז ויקץ נוח מיינו, זה אומר הוא הלך לקצה השני ולא נוגע בקיו זה ביין. וזה חלק מההחלמה של התמחויות. הרד"ק אומר דווקא זה הסיבה שהסיפור הזה מופיע בתנ"ך. מה נוח אכל לארוחת בוקר? לא מעניין אותנו. אבל הסיפור הזה כן מעניין. למה? אני רוצה לצטט את הרד"ק. הרד"ק אומר, ועוד היה הסיפור הזה. למה הסיפור הזה בתנ"ך, בתורה? להזהיר על משתה היין ולא לשגות בו. להזהיר את האנשים ולא ליפול לידי שקיעות. כי ברגע שנופלים, זה קשה מאוד להיפטר מזה. אוקיי? כי הוא מפסיד הדעת. ואם הוא ישתה הוא חי וישתכר ממנו, ינגב המוח ויבלבל המחשבה ויבוא לידי שיגעון. זה אומר שיכול לאבד את עצמו לגמרי, לנגב את המוח, למחוק מה שיש בראש דרך היין. אז בגלל זה התורה כבר מזהירה בתחילת הספר כמה צריכים להיזהר בליפול בסמים ואלכוהול. כמה זה יכול לגרום לדברים נוראים לבני אדם. אלא, מה כן? מה עושים? אנחנו צריכים להסתכל על האתגרים בעולם ולקחת אחריות על מה שנוכל לקחת אחריות. לא לברוח מאחריות. אלא לקחת את המציאות בשתי ידיים ונעשות, נוכל לעשות מה שנוכל לעשות. מה שלא אשמתנו, זה לא אשמתנו. אבל לא כאילו, בכאילו, מה שבאמת לא באשמתנו, לא לקחת את האשמה ולא להרגיש רגשות אשמה. מה שנוכל לשנות, נשנה. ניקח את האחריות בשתי ידיים. שנית, לדעת שאנחנו לא לבד, אפילו בבידוד אנחנו לא לבד. יש לנו חברים, יש לנו משפחה, אנחנו מתקשרים דרך הזום, וזה ברוך השם לזה שאנחנו לא לבד. יש לנו קהילה, יש לנו חברים, יש קבוצות שעוזרים אחד לשני, אוקיי? אף פעם לא להרגיש לבד, אלא להבין שאנחנו ביחד למרות הבידוד, למרות המצב, אוקיי? אז זה בדיוק מה שהשם ויפת עשה. הם עטפו אותו עם סמלה, אמרו, אתה לא לבד, מכבדים אותך, אתה לא נפלת ממעמד, תמכו בו נפשית, וגם נוח לקח אחריות על עצמו, ויקץ נוח מיינו, הוא שם קץ לשתייה, הוא לקח אחריות, הוא חזר למציאות, והוא הבין שזה לא אשמתו, ובעצם חזר לעצמו. ואנחנו באמת במצב דומה עכשיו, בזמן של הקורונה.
הרבה בידוד, הרבה ניתוק מאנשים, ולפעמים רוצים לברוח. הרבה מהתקשורת היום, לא תקשורת, אלא מדיה, סרטים, רוצים לתת לנו מקום להימלט. זה לא רע למשהו קטן, אבל אם זה כל החיים שלנו לברוח ממציאות, אנחנו נסבול מזה הרבה עוד יותר. אנחנו חושבים שאנחנו עוזבים לעצמנו ואנחנו דווקא עושים הפוך. במקום זה, אנחנו צריכים לסובב את עצמנו עם אנשים שאוהבים אותנו, ואם אנחנו צריכים עזרה, אנחנו צריכים לבקש עזרה. אני לא במקום טוב. לבקש עזרה, וזה לא בושה. וזה אנחנו, החברים אוהבים לעזור, ואוהבים לתת, ולחבק, אפילו מרחוק, אוקיי? ולא להרגיש לבד בעולם, ואז להתחיל לקחת את המצב שלנו בשתי ידיים, לעשות מה שנוכל לעשות, להשתדל ככל יכולתנו, ולא להרגיש לבד בזה. ולא להאשים את עצמנו, מה שלא נוכל, לא נוכל, מה שכן נוכל, לא הולך המלאכה לגמור, לא את הבית חורים, איך זה הולך? את הבן חורים? לא זוכר. להתעלם ממנו. זה לא בדיוק הביטוי, אבל זה הכוונה של הביטוי. אז זה בעצם התפקיד שלנו. אז בעזרת השם, נעבור את זה, כמו שכולנו יודעים, גם זה יעבור. זה יעבור. בעזרת השם, בקרוב, ואם צריכים את זה, אנחנו תמיד כאן בשבילכם. אנחנו כל יום משתדבים את דברי תורה, ואנחנו עושים מה שנוכל מרחוק ומקרוב האפשרי. אז תפנו אלינו, תפנו לחברים, תפנו לכל מי שצריך, ולקבל את העזרה שצריכים, ולדעת שאתם לא לבד, כולנו אוהבים את זה יחד, ובעזרת השם ביחד נעשה ונצליח, בעזרת השם. אז אני הרב אריאל קונסטנטין, מהשירים היומיים ומבית הכנסת הבינלאומי, אנחנו בשעה 2, אתך בשעה 4 נעשה שירי שבת אונליין, שוב, ביחד, למרות המרחק, ואתם מוזמנים תמיד להשתתף בכל הפעילות שלנו, גם אונליין וגם הדברים שנוכל לעשות, פנים אל פנים, ו-20 איש להתפלל בחצר שלנו. אני מאחל לכולכם שבת שלום ומבורך.